איזה פתגמים אתה מכיר? אתה לא מכיר אף פתגם? ברור שמכיר. את מלחיצה אותי שאת מסתכלת עליי ככה. אוקיי. ועכשיו? עכשיו זה קל. אם אין אני לי מי לי, זהו הגיבור כובש את יצרו, אל תסתכל בקנקן אלא במה שיש בו. יפה! אתה יודע מי המציא את הפתגמים האלה? לא יודע. חז"ל. מה? חז"ל. חכמינו זכרם לברכה. חז"ל היו המנהיגים של עם ישראל לפני יותר מ2000 שנה. הביאו אותי אל המלך. הם לא היו מנהיגים כמו אלה שאנחנו רגילים לראות מהסרטים, עם חרב, שריון או כוחות על. הם היו מנהיגים שקראו ולמדו וכתבו. בקיצור חנונים? כולנו רוצים להיות אנשים טובים, לעזור לחברים שלנו, למשפחה שלנו, אבל לפעמים בחיים יש מצבים שבהם לא כל כך ברור מה נכון לעשות. נגיד אתמול, קיבלתי הודעה בוואטסאפ, תמונה של מיכל ועידו, מהכיתה שלי, אוכלים פיצה ביחד. מיכל ועידו? הם חברים עכשיו? מיד העברתי את התמונה לעוד חברים, שגם הם ידעו. אז פתאום אלה כתבה שזה לא יפה, ושאנחנו צריכים למחוק את התמונה. אוי נו, אלה, באמת. מה לא יפה? לא אמרתי כלום, רק העברתי תמונה. אבל אלה המשיכה להתעקש. איזה מבאסת את אלה. אולי הם לא רצו שכולם ידעו. מה זה בכלל עניינך? יואו, אלה, נו באמת. רגע, אולי היא צודקת. שאלות כאלה, כמו מה זה רכילות, איך צריך להתנהג עם חברים שלנו, הורים שלנו ועם הסביבה שלנו, אלה בדיוק השאלות שחז"ל כתבו עליהם כל היום וכל הלילה. מתי הם ישנו? את התשובות לשאלות הללו הם לא המציאו מהראש, אלא מצאו במקום מאוד מאוד מסוים. אני יודע. כן, יובל? בתורה! כל מילה בתורה הייתה מבחינתם עולם שלם של משמעויות, שצריך לחקור ולחקור. ולחפור. כי זאת הדרך מבחינתם להגיע לאמת. אז אם הייתי הולכת לשאול את החכמים אם זה בסדר להעביר את התמונה בוואטסאפ, הם בטח היו קודם כל שואלים, מה זה וואטסאפ? איזה עתיקים. אבל אז הם היו פותחים את התורה ומוצאים את הפסוק מספר ויקרא, לא תלך רכיל בעמך. איך אמרת? לא תלך רכיל בעמך. הם היו קוראים את המשפט ומנסים להבין אותו. נגיד, אחד החכמים היה שואל, מה ההבדל בין לספר סיפור למישהו לבין לרחל? מה ההבדל באמת? ומישהו אחר היה שואל, אם אני מספר משהו טוב, זה נחשב רכילות? וואלה, אני צריך לחשוב על זה. ואם יש לי חבר שואף שמדברים עליו, עדיין אסור לרחל עליו? איפה הם שאלו את כל השאלות האלה? בבית המדרש. בבית מה? בית המדרש, זה המקום שבו הם למדו ביחד את התורה והחליפו דעות ורעיונות. ושם הם ניסו להבין למה התורה מתכוונת? בדיוק. והם תמיד הסכימו? לפעמים הם הסכימו ולפעמים לא. ואיך אנחנו מכירים את כל הוויכוחים האלה? לא ויכוחים, כל הדיונים הללו נאספו בשלב מסוים וגם נכתבו בספרים. הרבה ספרים. ומתוך כל הספרים האלה יש המון דברי חוכמה ומשפטים שנכונים עד היום. תחשבו על זה, אנחנו היום משתמשים במשפטים שנכתבו לפני יותר מ2000 שנה. אתה יודע מי המציא את המשפט סייג לחוכמה שתיקה? סטטיק? סייג לחוכמה שתיקה?